רגע, שנייה, אתה תכף עוד כמה שניות אתה תבין גם למה אין לך מיקרופון, ותכף תביני גם למה אני לא פותח לך את המיקרופון. היום נר ראשון של חנוכה, ומכיוון שלא הספקתי להגיע הביתה להדליק נרות עם ההורים שלי הגיעו לפה, ועכשיו כולנו נצא החוצה ונדליק נר של חנוכה. אבל מכיוון שאסור להדליק באולפן, אז קדימה, תדליק מיקרופון 3. אתה מבין? עכשיו אני מבין. זה נראה לי שעוד לא עשו בחיים ברדיו, אנחנו נצטרך איכשהו להעביר את הזמן, כך תשים כיפה. מה, זה כיפה של חרדים? זה כיפה של חרדים, זה מה שיש, אין מה לעשות. ליאל, שימי כיפה. זה עוד לא עשים, ליאל, שימי כיפה. איזה יופי, איזה כיף, בחיים שידור חוץ מהקבלה, תמיד חלמתי לעשות את זה. טוב, מי מקדש? אתה רוצה, נכון? בוא, בבקשה, קח את ה... לא עשית את זה, אני יודע, מכיתה ב', אז כך, זה הזמן שתעשה את זה עכשיו. ברדיו, אוקיי, A1. להתחיל? אפשר. אתם מוכנים? עכשיו. אתם מוכנים? קדימה. לי זה בחיים. יאללה. אוקיי. יאללה. כן. עכשיו. מתי? אל תיקח את הזמן, יאללה. לא לוקח. עכשיו. תפסיק למשוך את זה. יש? ברוך אתה, אדוני, אלוקינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. בערב הראשון הם מוסיפים כמובן את הברכה הבאה. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו צריך לשיר איזשהו שיר? איזה שיר שתדליק את הנר? אז קדימה. הנרות הללו שאנו מדליקים. רגע, יש פה זמרת. שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל ה... שירי! כן, איזה יופי שכולם יודעים את המילים, זה הזמן לחזור לאולפן וכל הכבוד שעשינו את זה. רגע, רגע, רגע! בואו נעשה תמונה עם החנוכיה ה... זאת לא חנוכיה מאולתרת אפילו, זאת אשכרה חנוכיה. איזה יופי!